שירה זה משהו קדוש, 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 וזה כמו כל דבר שבקדושה, אם משתמשים בזה לטוב, אפשר להרים את, את כל העם. או קהילי, קהילי, רק תפילה אשא, שהשמש תעבור עליי, ותיקח אותי אל המסע, תפילה אשא. מה זה השירה? זה תפילה בעצם. תפילה יכול להיות עם דמעות, יכול להיות תפילה עם ריקודים. אבל זה שירה. כל יהודי שר. הרי במילה ישראל מופיע שם האותיות שיר כל. אפילו אם הוא לא שר, הוא שר. ישנם ימים, ללא מרגוע, בא ולא אמצע, בנחמה. התחלת לשיר בגיל 9. הייתי במקהילה, בישיבה שלי בניו יורק. והחבדניקים, השלוחים, לקחו אותנו לכמה מקומות בארצות הברית להופיע. והייתי שם אחד מהסולנים, היה לי קול חזק, גבוה ביותר. אז הגעתי לגיל בר מצווה, והקול שלי הלך, כמו שקורה לכולנו. אבל אז, כשהגעתי לגיל 20, התחלתי לחשוב, אולי כדאי לחזור לשירה, להביא לעם ישראל את המסרים שהייתי שומע מהרבי. אין חילוקים בעם ישראל. אין דבר כזה חילוני ודתי. אנחנו יהודים. יש לנו אבא אחד בשמיים. אנחנו כולנו אחים. זה הבסיס שצריכים לזכור. התורה זה שייך לכל עם ישראל. השאלה איזה דרך להביא את זה לקהל הרחב. ועכשיו אנחנו עובדים על דיסק ישראלי, עם גם כמה שירים ישנים וגם חדשים. שירים מקסימים עם מסר כל כך מחזק ומעודד. מי שהולך תמיד איתי, שיר מקסים. זה מחזק את האמונה. אחלי דרך עם רוח ערב עלינו שלו על גג ביתי אני יודע אני שומע מי שהוא הולך תמיד איתי אני מנסה להוציא מהקישקס מהנשמה את האמונה הזאת שאנחנו מאמינים שמישהו הולך תמיד איתנו ועכשיו אני עובד על דיסק שירים ביידיש. עלה לי רעיון שקצת לקחת, קצת הגיע הזמן לעשות קצת שינוי. אז אני ממשיך לחפש עם הסיסמה, למצוא שירים שיחזק, שיעודד, שיתרומם את העם והלבבות. צריכים לזכור שזה סך הכל מתנה מאלוקים. ומשתמשים בזה להביא שמחה לקהל. בשם חלקנו, חלקנו, בסויר עושךו וזכנו כדי שתשרה שכין עושךו עלינו בשם חלקנו, חלקנו, בסויר עושךו